בשמכן, משפחות יקרות, תישא דברים הגברת שושמנור, אמו של סמל ראשון יקי יעקב לוי, זכרו לברכה, ואחותו של סמל שמואל מנו, זכרו לברכה. יקי, זכרו לברכה, נפל בעת מילוי תפקידו בכ"ט באב תשנ"ב, 27 באוגוסט 1992, בן 21 בנופלו. שמואל, זכרו לברכה, נפל בעת מילוי תפקידו בכ"א בתשרי תשל"ט, 22 באוקטובר 1978, בן 25 בנופלו. מכובדיי וחבריי לשכול, ערב טוב. טקס זיכרון לחללי חיל התקשוב ששנים התקיים בתחילת הקיץ, מתקיים השנה בחורף. טקס שהתקיים תמיד ברוב עם וכלל מפגשים מחממי לב, מתקיים היום באמצעים דיגיטליים וירטואליים. ללא מגע אנושי. והוא כל כך חסר לנו המגע האנושי הזה. במקום הזה, אתר ההנצחה של יקירינו, של הבנים שלנו, הבנות שלנו, האבות שלנו, בני הזוג שלנו, האחים שלנו, כולם כאן, על הקירות הדוממים, אלינו הם מדברים. הם מדברים ושפתם אהבה ואנחנו משיבים להם בשפת ההנצחה. ההנצחה שלנו היא המעוז השומר על שפיותנו, הנר שאנו מדליקים לזכרם, הקדיש שאנו אומרים לעילוי נשמתם, המצבה שאנו מעצבים ושוטפים וממרקים לצד כל מפעלי ההנצחה הגדולים, הספרים שנכתבו לזכרם, השירים המושרים לדמותם, המילים והדמעות, הכל לזכרם. לזכרם, כאילו היו כאן איתנו, חיינו היו אחרים, שונים. לכל אחד מאיתנו יש את העבר, את החיים שלפני האסון, לפני האובדן, ויש את ההווה המתמשך, האין סופי, המלאה. עתיד? יש משפחות שהצליח להם ובנו עתיד לצד השכול. במקום הזה אני אשתף אתכם בניסיוני האישי במשימת השכול. הייתי בת עשרים ותשע. היה לי אח, בן עשרים וחמש. אחי זכרו לברכה שירת בחיל האוויר, יצא לשירות מילואים ראשון ונהרג בדרך הביתה. במותו הותיר אישה ותינוק בן שנה. במותו הותיר גם את הוריי, אותי ואת אחותי. בת עשרים ותשע הייתי אם לשני בנים. בני בכורי היה בן שבע, הכיר וזכר את הדוד שנהרג. ראיתי את הוריי שבן רגע הפכו לצללים, אנשים עצובים שלא עמד להם כוחם, וככל שתמכנו ועזרנו ועודדנו, הצחוק לא נכנס עוד בדלת ביתם. אבי נפטר מכאב לב בהיותו בן שישים ואחת בלבד. לימים התגייס יאקי בני בכורי ושירת שלוש שנים מלאות בחיל התקשוב. יאקי עסק בספורט, ייצג את החיל בתחרויות שחמט, ילד עם חוש צדק מפותח, אהוב ומקובל, שתמיד דאג לחלש ולקטן. שלוש שנות שירות ובשבוע האחרון לשירותו, כשהמילים חופשת שחרור כתובות על כל לוחות השנה בבית. קבע נרו. והייתי לאם שכולה, בת ארבעים ושלוש. בת לאם שכולה, בת שישים ושתיים. הייתה לי אמא אחת, אחות אחת, ובן אחד יחיד, ייבדל לחיים ארוכים. והיו לי חיי המקצועיים החברתיים. היו לי החינוך וההוראה, החינוך וההשתלמויות. לפתע לא היה לי דבר, חושך. לא יכולתי לחזור לכיתות, לא הצלחתי להביט בעיני תלמידיי. הדמיון עבד שעות נוספות, מי מהם יחיה ומי לא. עזבתי כיתה בעיצומו של שיעור, שיניתי נתיב, רק לא לשקוע. היה לי בן מגייס לצה"ל, בן יחיד. יש לי אימא שלא הפסיקה להיות שכולה, אלא הפכה לסבתא שכולה לבחור נכדיה. קרסתי. נעזרתי בגורמי מקצוע, קבוצות תמיכה, שיחות אין ספור, ותמיד שמעתי שושת חזקה. התקוממתי. הרגשתי עליה נידף. הלכתי כשמישהו הלך תמיד איתי. הוצאתי ספר שקראתי לו מצבה מהלכת, כך הרגשתי. לא היו לי לילות, לא היו לי ימים. חזקה? הדואליות בה חייתי, המסכה אותה עתיתי, מדי צאתי מהבית, עבדה היטב. נראיתי חזקה, שורדת, וטוב שכך. לא אלאה אתכם, רק אשתף בשיעור שלמדתי אישית. החלטתי שאינני עושה מה שעשו קודמיי. אינני רוצה להלך עם אות השכולה על מצחי. זו איננה תעודת הזהות שלי. אמנם היו לי הרבה שעות יאקי בכל יום, שעות שלי עם עצמי, אבל בצאתי ובפגישותיי, אם לא נשאלתי, לא העמסתי את עצמי על האחר. בחרתי בדרך שהתאימה לי בחרתי להישאר האדם שאני. בחרתי להתנדב ביד לבנים, להנציח ולקרב משפחות שכולות, ליצור היכרויות וללמוד מדרך ההתמודדות שלהם. בחרתי גם להקשיב לעצמי, להיות מודעת, להקל על עצמי. כי כשהקלתי על עצמי, הקלתי על סובביי. כשאימא נפטרה, אימצתי קשישה שהכרתי באקראי, היא הייתה פסיכולוגית. קיימנו שיחות נפש, למדנו זו את זו ואת נתיבי החיים השונים. לכן בסל העצות שלי, אם יורשה לי, מציעה לכולנו להרים ראש, להזדקף, ליצור, לטייל, להתחבר לאנשים, לאהוב ולתת אהבה, להתנדב ולעזור לאחר, לעזור לחברה שמבקשת להקל עלינו, לקרב אנשים ולא להתרחק מהם, לחייך גם אם זה כואב, וזה כואב. זה שלנו, זה אצלנו, זה בתוכנו. מי ייתן ותסתיים השנה הזאת. שנת 2020, בטוב, אמן.